אני מבינה הכי מהר כשממחישים לי מחיי היום יום. אז היום אני אנסה להסביר לכם למה חשוב לייצר גבולות. דמיינו שהמטריה עם הגבולות שיצרתם, והגשם הוא החיים עצמם. סיטואציות מלחיצות, אתגרים חברתיים, קושי בלימודים. ללא גבולות הילד שלנו יירטב עד לשד עצמותיו, נכון? הוא לא יודע להתמודד לא עם תסכול, לא עם כישלון, לא עם ילד שצוחק עליו, ובטח לא עם לחץ חברתי בגיל הבגרות. אבל ילד שחונך עם גבולות, יהיה ילד חזק. הוא לא יוותר על המטריה שלו. הוא ירשה לחברים וילדים ללכת לידו. וכל עוד הוא לא נרתע, הוא אפילו ירשה להם להיכנס מתחת למטריה שלו. אבל המטריה תמיד תישאר שלו. הוא לא יהיה מוכן להירטב בשביל לרצות אף אחד. אתם מבינים? הגבולות שלימדתם אותו זה לא בכדי לפגוע בו. ההפך, הגבולות ילמדו אותו איך לשרוד את החיים ולא להירטב בגשם.